פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת לך לך שנת תשע"ד. נקדיש את השיעור הזה ואת כל השיעורים במהלך השנה לעילוי נשמתו של מורנו רבי עובדיה יוסף בן ג'ורג'יה עליו השלום זיכרונו לברכה, לחיי העולם הבא. פרשת השבוע, פרשת לך לך, עוסקת בדמותו של אברהם אבינו. מתחילים מכאן ואילך לעסוק בדמותם של האבות הקדושים, והגמרא במסכת עבודה זרה בדף ט' אומרת הגמרא, תנא ואליהו, 6,000 שנה הוה העולם. העולם הזה יהיה קיים 6,000 שנה. 2,000 תוהו, 2,000 תורה ו-2,000 משיח. העולם הזה מחולק לשלושה חלקים, 2,000 שנה תוהו, 2,000 שנות תורה ו-2,000 שנות משיח. ממתי מתחילים למנות את 2,000 שנות תורה? אומרת הגמרא, מאברהם אבינו. אברהם אבינו נולד ב-1948 לבריאת העולם, ומזמן לידתו של אברהם אבינו מתחילים למנות 2,000 שנות תורה. כל אחד ישאל את עצמו, אברהם אבינו נולד ב-1948, חסרות עוד 52 שנה עד 2,000 שנה. אומרת הגמרא, 2,000 שנות תורה של אברהם אבינו, שמתחילים מאברהם אבינו, מתחילים מהשנה ה-52 של אברהם אבינו. מאז שאברהם אבינו נהיה בן 52 שנה, שנאמר ואת הנפש אשר עשו בחרן, מתי שאברהם אבינו התחיל להפיץ את דבר השם בעולם, אז זה מתחיל 2,000 שנות תורה. אלה דברי הגמרא במסכת עבודה זרה בדף ט'. חז"ל מלמדים אותנו שבתורה ישנם 175 פרשיות פתוחות וסתומות. אומרים חז"ל, כנגד שנותיו של אברהם אבינו, שאברהם אבינו הוא ראשון לתורה. 2,000 שנות תורה מתחילים מאברהם אבינו, ולכן בתורה החלוקה של הפרשיות 175 פתוחות וסתומות כנגד אברהם אבינו. אברהם אבינו חי 175 שנה. אף על פי שגם נוח למד תורה, אף על פי ששם ועבר הייתה להם ישיבה, שם היה בנו של נוח, ודאי שלמד תורה. עם כל זה, 2,000 שנות תורה לא מתחילים לא מנוח ולא משם, הם מתחילים מאברהם אבינו. והסיבה, אומרים רבותינו, בראשם החתם סופר, כי אברהם אבינו הוא הראשון שיצא החוצה להפיץ את דבר השם בעולם. נוח לעצמו, שם ועבר לעצמו, מי שבא אליו, מי שבא לישיבה של שם קיבל. הם לא יצאו מדלת אמותיהם החוצה. הראשון שיצא מדלת אמותיו החוצה להפיץ את דבר השם בעולם היה אברהם אבינו. עליו נאמר, את הנפש אשר עשו בחרן, הם יצרו נפשות בחרן, כאשר הכוונה לנפש שעשו בחרן, יצרו ציבור של בעלי תשובה, עבדי השם. הנציב בפרשת השבוע כותב, אומר הנציב, שאברהם אבינו נחשב עמוד התורה, זה הסמל שלו, בשונה מה שאנחנו יודעים, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם, אבל הנציב משום מה נוקט שעמוד התורה בדור הוא אברהם אבינו, הוא עמוד התורה. הייתי רוצה, לפני שנגיע לנושא שאנחנו רוצים להרחיב בו, לתת תוספת לדברים שהזכרנו בשבוע שעבר, למי שזוכר. הזכרנו בשבוע שעבר את דברי המדרש. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא, לפני שהוא ברא את העולם, הוא נועץ בארבעה כיתות של מלאכים. נעשו כיתות, כיתות, חבורות, חבורות. אומרים חז"ל, הכת של החסד והצדקה אמרה ייברא, הכת של החסד של האמת והשלום אמר אל ייברא. לקחת הקדוש ברוך הוא את כת האמת והשליך אותה ארצה, הוא אמר שהוא עתיד להעמיד אותה, הכוונה לאמת מארץ תצמח לקבלת התורה. הדברים הללו כתובים גם כן בדברי גמרא בנוסח קצת שונה. הגמרא נמצאת בסנהדרין דף ל"ח עמוד ב', אומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, ברא כת אחת של מלאכי השרת. אמר להם, רצונכם ונעשה אדם בצלמנו? אמרו לפניו, מה מעשיו? אמר להם, כך וכך מעשיו. כך וכך מעשיו פירוש הדבר, ירצה יקיים מצוות
לא ירצה לא יקיים מצוות. זה נקרא כך וכך מעשיו. למלאכים אין כך וכך. למלאכים יש רק כך. הוא לא יכול שלא לקיים מצוות, כי באותו רגע שהוא עושה משהו לא נכון, הוא משרף. האדם הוא כך וכך. רוצה מקיים, רוצה אינו מקיים. לכן הוא נקרא כך וכך מעשיו. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, האנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו. בשביל מה אתה צריך את זה? מה אתה צריך לברוא בן אדם שיעבור על דבריך? בשביל מה? הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ושרפם. מה פירוש הדבר? אני לא נכנס כרגע. הקדוש ברוך הוא הושיט אצבע ושרף את הקד של המלאכים. ברא קד שנייה של מלאכים, שאל אותם לברוא את האדם, אמרו לו אותו דבר. מה מעשיו? אמר כך וכך, אמרו לו בשביל מה לברוא את האדם? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ושרפם. ברא קד שלישית, ושאל אותם לברוא את האדם. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, ראשונים שאמרו לפניך מה הועילו? הראשונים שאמרו לך שלא כדאי, שרפת אותם, אז מה צריך להביע משהו? כל העולם שלך הוא, תעשה מה שאתה רוצה. אתה רוצה תברא, אתה לא רוצה אל תברא. כיוון שהגיעו לאנשי דור המבול ודור הפלגה, שמעשה מקולקלים, אמרו לפניו, ריבונו של עולם, באה הקת השלישית ואמרה, ריבונו של עולם, לא יפה אמרו ראשונים לפניך? הראשונים, שני הכיתות הראשונות שאמרו לך, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, הם לא צודקים? הם צודקים, אמרו לך ככה, תראה מה התוצאה, תראה דור המבול, תראה דור הפלגה, תראה מה קרה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ועד זקנה אני הוא, ועד צעיבה אני אסבול. מה התשובה שהקדוש ברוך הוא ענה למלאכי השרת? אומר המהרש"א, אמר הקדוש ברוך הוא, תמתינו ליום שאני אתגלה כזקן מלא רחמים. מתי הקדוש ברוך הוא נגלה כזקן מלא רחמים? אומר המהרש"א במעמד הר סיני. כתוב בילקוט שמעוני שבשעה שהקדוש ברוך הוא ירד עם המרכבה שלו על הר סיני, ביחד עם 22 אלף מלאכי השרת, כמו שנאמר פסוק בתהילים, רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן, אומרים חז"ל, המרכבה של הקדוש ברוך הוא בריבותיים בשתי רבבות ואלפי שני אלפים, 22 אלף מלאכי השרת ליוו את המרכבה של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נראה במעמד הר סיני כזקן מלא רחמים. אמר הקדוש ברוך הוא, עד זקנה אני הוא ועד צעיבה אני אסבול. אתם שואלים בשביל מה לברוא את האדם, מה מטרת ביאת האדם? התשובה פשוטה מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא, כרגע בני אדם חוטאים, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. התשובה, כי אין להם תורה. לו הייתה להם תורה, הם לא היו חוטאים, כי הסתכל באורי סובור העלמו, אומרת הגמורה במסכת קידושין, בראתי יצרה, בראתי תורה תבלין. אם אני אתן להם תורה, אם המצאו את התורה, הם יתגברו על כל היצרים שלהם. אז צריך להמתין עד הזמן שתראו אותי כזקן מלא רחמים. זה הזמן שבו אני אתן תורה לעם ישראל, ואז יהיה להם אפשרות להתגבר על היצר הרע. זאת תשובתו של הקדוש ברוך הוא, כך אומרת הגמרא עם ביורו של המהרש"א. בספר שנקרא זרע ברך, הוא מביא דבר נפלא ביותר. בפרשת שבוע הבא עוסקת התורה בביקור שערכו שלושה מלאכים בביתו של אברהם אבינו. שלושת המלאכים האלה באו לבקר את אברהם אבינו בשלישי למילה. מביא הספר זרע ברך דברי מדרש. במדרש כתוב שהמלאכים, אחד היה נראה בדמות של רב חובל, אחד היה נראה בדמות של ערבי, ואחד היה בדמות של אופה. כך כתוב במדרש רבה. שואל הספר זרע ברך, מה זה? בשביל מה זה? הם לא יכולים לבוא בתלבושת אחידה? בשביל מה צריך אחד בצורה של קונדיטור, אופה, והשני בצורה של רב חובל, ואחד של ערבי? מה זה הדמויות האלה? מביא הספר זרע ברך, ואני לא נכנס עכשיו לכל המקורות במדרשים, חז"ל אומרים שמלאך אחד מחזיק שלישו של עולם. השלושה מלאכים מחזיקים עולם שלם. מי הם המלאכים האלה? אומר הזרע ברך, מלאך אחד תפקידו להחזיק את הכוח שנקרא ים, לכן הוא בא בדמות של רב חובל. אחד תפקידו לשלוט על המדבר, הוא לבש בלבוש של ערבי, כי הערבים נמצאים במדבר. והשלישי שבא בדמות אופה, זה הדמות של האדם שאחראי על מקום היישוב. מקום יישובם של בני האדם היה לבוש בצורה של קונדיטור, כי בני האדם אוכלים לחם, אז זאת הצורה שהוא נראה. שואל הספר זרע ברך, מה פתאום הם באו לביקור של אברהם אבינו דווקא שלושת המלאכים האלה? אומר הזרע ברך, אלה היו מכת המלאכים שטענו לקדוש ברוך הוא, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, לא כדאי לברוא את האדם, האדם יחטא. אמרו המאמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, בואו אני רוצה להראות לכם משהו. כשהיה רצוני לברוא אדם, ואמרתי לכם, נעשה אדם, אני רוצה לברוא אדם,
לא התכוונתי לדור אנוש. אתם באתם ואמרתם, האנוש כי תזכרנו. מה אתה מסתכל על דור אנוש? לא זה הבן אדם שאני אליו התכוונתי לדור אנוש. התכוונתי לאדם כי תזכרנו, לאדם שנקרא בעזרת השם, ויזכור אלוקים את נוח, ויזכור אלוקים את אברהם והציל את לוט. הדמות הזאת של כתזכרנו, הדמות של אברהם אבינו, היא עמדה לי מול העיניים. אומרים חז"ל, על זה נאמר, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, אל תקרי בהיברעם, אלא באברהם. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הייתה לו מטרה אחת. הדמות שעמדה לפניו מול העיניים, הייתה דמותו של אברהם אבינו. היא הדמות. אומר הקדוש ברוך הוא לשלושת המלאכים, אחד הממונה על הים, אחד הממונה על היבשה, ואחד הממונה על המדבר. אמנם אמרתי לכם, אז זקנה ושיבה, תחכו למעמד הר סיני, אבל אני יכול להקדים את מעמד הר סיני. אני יכול להראות לכם איך נראה בן אדם שלומד תורה. אמנם גם לא אחלמה תורה, אמנם גם עבר שם בעבר למדו תורה, אבל הבן אדם שאליו התכוונתי, זה הבן אדם שמפיץ תורה. הוא הדמות שעבורו כדאי לברוא את העולם. לזה התכוונתי עד זקנה ושיבה. שיהיה להם את התורה, יוכלו להפיץ את דבר השם בעולם. אז לא צריך לחכות עד הזמן של זקנה ושיבה שלי, שאני אתקלה כזקן מלא רחמים. אני יכול היום לקחת אתכם לבית, שתראו את הבית הזה, זה הבית שאליו התכוונתי, שהתכוונתי לברוא בן אדם. לכן הוא הביא את שלושת המלאכים האלה, אומר הזרע ברך, כדי שיראו את הבית של אברהם אבינו. אותם שלושה מלאכים שאמרו, מהאנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. אמר הקדוש ברוך הוא, בואו אני אראה לכם את הבית המקורי, שאליו התכוונתי כשאמרתי אני רוצה לברוא את העולם. עם אלה הדברים, אומר הספר, לב טהור, יסוד נפלא ביותר. כשהקדוש ברוך הוא ברא את כל היקום, הוא ברא אותו כשמול עיניו נמצא דמותו של אברהם אבינו. האמת היא שזה פסוקים שאנחנו אומרים אותם כל יום, ואנחנו לא שמים לב למה אנחנו אומרים בכלל, לכן אנחנו אומרים את זה כזה במהירות. בויברך דוד אנחנו אומרים פסוקים בספר נחמיה. אומר נחמיה, אתה עשית את השמיים, שמי השמיים, הארץ, וכל צבאם, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם וצבא השמיים לך משתחווים. אתה הוא השם אלוקים אשר בחרת באברהם ואותתו מורכזים ושמת שמו אברהם ומצאת את לבבו נאמן לפניך. אז מה אנחנו אומרים כאן? אתה עשית את השמיים, שמי השמיים, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם. בשביל מי? בשביל אברהם. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם, השמיים והארץ וכל צבאם, הארץ וכל אשר עליה. בשביל מי? כי בחרת באברהם. הדמות שעמדה מול הקדוש ברוך הוא, מול העיניים, היה אברהם אבינו. וזאת למה? משום שבאברהם אבינו מתחיל 2,000 שנות תורה. כל בריאת העולם בשביל תורה, יום השישי, השישי בסיוון קבול הסטוירו, אמנם תורה עדיין לא ניתנה, אבל אברהם, ש2,000 שנות תורה מתחילים ממנו, נמצא כבר בעולם. ואם אברהם נמצא בעולם, אז זה הכוח הגדול של אברהם אבינו, שבזכותו נברא העולם. אם ככה אומר הזרע ברך, הביא הקדוש ברוך הוא את שלושת המלאכים לביתו של אברהם אבינו, המלאכים ששאלו מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, בשביל מה לברוא בן אדם, הביא הקדוש ברוך הוא את המלאכים, בואו תראו את הדמות הזאת. אומר הספר לב טהור, אם ככה יש לנו פשט חדש בביאור דברי הגמרא במסכת סנהדרין. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, עד זקנה אני הוא ועד שיבה אני אסבול. אומר המהרש"א, צריך להמתין לזמן שהקדוש ברוך הוא נראה כזקן מלא רחמים. אומר הספר לב טהור, אם הקדוש ברוך הוא לקח את המלאכים לביתו של אברהם אבינו, כדי שיראו את דמותו של אברהם, שעבורו כדאי לברוא את העולם, לא צריך לחכות לזמן שהקדוש ברוך הוא ייראה כזקן מלא רחמים. הקדוש ברוך הוא אמר, בואו בואו לבית של אברהם אבינו. זה פירוש הדבר. ועד זקנה אני הוא ועד שיבה אני אסבול. למה? כי חז"ל אומרים שהפעם הראשונה שירד זקנה לעולם היה אצל אברהם אבינו. עד אברהם אבינו הצעירים והזקנים היו נראים אותו דבר. לא היה הבדל בין אדם בגיל 120 לבן אדם בגיל 20, הם נראו אותו דבר, אותו זקן שחור, בלי קמטים, כולם היו נראים אותו דבר. איך מתו, אומרים חז"ל? היו מתעדשים ומתים, בלי שום הודעה מוקדמת. לא שאחד מתחיל להסכים,
רואים קמטים, רואים זקן לבן, היה נראים אותו דבר. בא אברהם אבינו וביקש, ריבונו של עולם, איך יכול להיות שאבא ובן נראים אותו דבר? אותו גיל נראים אותו דבר, אנא ממך ריבונו של עולם, תוריד זקנה לעולם, שיראה זקן, יתחילו סימנים לבנים על הזקן, הוא ידע שאוטוטו, הנה הוא מקבל התראה מהר הזיתים, הוא מקבל כבר הזמנה, שיתחיל להתכונן, הוא מקבל שיער לבן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דבר טוב ביקשת, דברת בקש יפה, וממך אני מתחיל, אתה הראשון שתהיה זקן. שנאמר, מה? בבקשה של אברהם אבינו, והקדוש ברוך הוא נענה לבקשה. יכול להיות שהוא ידע, אבל כל זמן שאברהם לא ביקש, אז הוא לא עשה את זה. לא היה יותר טוב אם הייתי נשאר צעיר? לקדוש ברוך הוא זה לא הפריע שיהיה הבדל בין אבא לבן. מה? לא דרך העולם? מי אמר לך שצורך העולם? מה היה מפריע לך שבן אדם היה נראה צעיר ובריא עם זקן שחור עד גיל 120? למי זה מפריע? אברהם אבינו בא, אמר ריבונו של עולם, יותר טוב שיהיה פערים. אמר בבקשה, ממך אני מתחיל. הקדוש ברוך הוא נענה לבקשתו של אברהם אבינו. חז"ל מביאים כאן בפרקי דרב לזר, פרק נ"ב, שבעה מופתים נבראו בעולם שלא היו כמותם. מופת שלישי, מיום שנבראו שמיים וארץ לא זרקה שיבה בבני אדם. לא היה זקן, לא היה מושג הזה של שיבה. בא אברהם אבינו ובו נזרקה שיבה. ותמו שלא ראו כמותו מיום שנברא העולמים. ומיני שנזרקה בו שיבה, שנאמר ואברהם זקן בא בימים. רב לויטס איש יבנה אומר, ככתר שהוא הידור בראשו של מלך, ככה שיבה הדר וכבוד לזקנים. שנאמר תפארת בחורים כוחם והדר זקנים שיבה. כך מביא כאן פרקי דרב לזר בפרק נ"ב. נו, אז בא ביקש אברהם אבינו זקנה, הקדוש ברוך הוא נתן לו זקנה. אם הקדוש ברוך הוא נתן זקנה לאברהם אבינו, אומר הספר לב טהור, אתה לא צריך לחכות עד מעמד הר סיני. 400 שנה קודם כבר אפשר לקחת אותך לתורה. איפה? לביתו של אברהם אבינו, שהוא נראה כזקן. אברהם אבינו ביקש זקנה, ואז ירדה זקנה לעולם. יוצא שלא צריך לחכות, ואז זקנה ושיבה, למתי שיגיע הקדוש ברוך הוא לרדת על הר סיני, עם דמות של זקן מלא רחמים. ביתו של אברהם אבינו הוא כבר היה ביתו הבית של תורה, והבית של תורה הזה הסתיין בדמות השיבה של אברהם אבינו. פתחנו את היסוד הזה בגלל שבשבוע שעבר הזכרנו את חלק מדברי חז"ל הקדושים הללו, ואמרנו שהעולם חרב כיוון שלא היה בו לא מידת החסד ולא מידת הצדקה. אילו הייתה להם מידת התורה, העולם היה מחזיק מעמד. היות ולא היה להם לא חסד ולא צדקה אלא גזל, הביא הקדוש ברוך הוא מבול על העולם והשחית אותו. החל מדורו של אברהם אבינו מתחיל דור חדש, מתחיל מהלך חדש של 2,000 שנות תורה, ו-2,000 שנות תורה זה דמותו של אברהם אבינו. עם אלה הדברים אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא לדבר על נקודה אחת בפרשת השבוע, וגם הנקודה הזאת שנגיד אותה, אנחנו נגיד אותה בסך הכל 5% ממה שיש לומר על העניין, ובלי נדר בעזר השם יסבורך עוד נחזור אל הדברים הקדושים והנפלאים של חז"ל בקטע הזה, אבל אי אפשר לגמור בשיעור אחד נושא כזה, הוא נושא מאוד מאוד רחב, הוא מקיף המון נושאים, אני רק רוצה לגעת בו בקצה המזלג. חז"ל אומרים לנו בפרשת השבוע שזכינו לטלית ותפילין בזכותו של אברהם אבינו. מצוות התפילין שאנחנו מניחים כל יום על הראש ועל היד, מצוות הטלית שאנחנו מתעטפים בה בכל בוקר, באה בזכותו של אברהם אבינו. בשעה שאברהם אבינו אומר למלך סדום, עם חוט ועד שרוך נעל, אני לא אקח ממך לא חוט ולא שרוך נעל, אומרים חז"ל, בזכות חוט שאמר אברהם אבינו, זכינו לתכלת שבציצית, ובזכות נעל שאמר אברהם אבינו, עד שרוך נעל זכינו לרצועה של תפילין. אלה דברי חז"ל הקדושים, גמרא במסכת סוטה דף י"ז, גמרא במסכת חולין דף פ"ט, וכל אחד שואל את עצמו, מה מונח כאן בסוד הזה, שאברהם אבינו אמר, מחוט ועד שרוך נעל זכינו לטלית וזכינו לתפילין. חז"ל בילקוט שמעוני, בתנחומא, ברבא, מביאים רשימה של דברים שזכינו בעקבות הדברים שאמר אברהם אבינו. אומרים חז"ל, בזכות שאמר אברהם אבינו, עם מחוט, זכינו לחוט של סטיקרה במזבח, עם דמים עליונים ודמים תחתונים. בזכות שאמר עד שרוך נעל, זכינו למצוות חליצה. שנאמר בית חלוץ הנעל.
כל אחד שואל את עצמו מה הקשר שהוא אמר נעל, עד עיקר בית חלוץ הנעל, מה זה נכנס לכאן? אומרים חז"ל, בזכות שאמר עם איכות, זכינו לחוט השני שפתותייך, חוט השני שהופך מאדום ללבן. בזכות שאמר עם ישרוך עצרוך נעל, זכינו לעלייה לרגל, שנאמר, כתוב, מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב. הצעדים שאנחנו צועדים לבית המקדש, העלייה לרגל, הכל בזכותו של אברהם אבינו. כמובן שכל מה שהקדוש ברוך הוא משלם שכר, הכל זה במידה כנגד מידה. אם ככה צריך להבין מה הקשר מהחוט, מה הקשר לציצית, מה הקשר לנעל, מה הקשר לתפילין, מה הקשר בין זה לחוט של המזבח, מה הקשר בין זה לבין חליצה. כל דבר זה שיעור בפני עצמו, ולכן אני אומר, זה בעזרת השם בכמה שנים, בלי נדר, בעזר השם, בסייעתא דשמיא, אנחנו נקיף את כל מדרשי חז"ל, כל אחד מהם הסבר נפלא, לא כולם בעזרת השם יהיו בפרשת לך לך, כי על חליצה אפשר לדבר בפרשת חליצו ולהסביר את אברהם אבינו. אז בעזרת השם אנחנו נמצא את העת והמקום בסייעתא דשמיא להרחיב בזה. אנחנו היום רק רוצים לגעת ממש על קצה המזלג, בחוץ זה ציצית, והעניין של נעל זה תפילין. אז בואו ניכנס בסייעתא דשמיא, אבל להגיע לשם בעזר השם בלי נדר תוך שעה נהיה שם. אז בואו קודם כל נציב את היסודות. פרשת לך לך מתחילה בניסיון הראשון של אברהם אבינו. אני אומר ניסיון הראשון לעל פי דברי המדרש, לא לפי הרמב״ם ולא לפי דברי רבנו יונה. לפי הרמב״ם ורבנו יונה הניסיון הוא ניסיון אחר לגמרי. אנחנו לוקחים את זה שהניסיון הראשון הוא הניסיון של לך לך מארצך. המדרש אומר ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. ניסיון ראשון בלך לך, לך לך מארצך. הניסיון האחרון בפרשת שבוע הבא, לך לך אל ארץ המוריה. זה מצוות העקידה. אחרון וראשון בשתי פרשות, עשרה ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. הרמב״ם ורבנו יונה נוקטים אחרת, הם לוקחים את אור כסדים כניסיון. הרמב״ם לוקח את זה שאברהם אבינו נטמן בנמרוד, רצה להרוג אותו, הוא התחבא במערה 13 שנה. כל אחד מהם לוקח בכיוון אחר. אנחנו לוקחים את הדרך של רבנו עובדיה ברטנורה, הניסיון הראשון בלך לך והניסיון האחרון בלך לך. באו החיים הקדוש ושואל שאלה, איזה מניסיון זה לך לך הראשון? איזה בכלל לא ניסיון? לוקחים אדם בן 75 שנה שאין לו ילדים, הפרנסה גם כן אין לו בשפע, אומרים לו, תשמע, אם אתה הולך עכשיו מכאן לארץ אחרת יהיה לך גם ילדים וגם פרנסה וגם פרסום, ואשך לגוי גדול, ואברכך בממון, ואקדש שמך. אומר הקדוש ברוך הוא, ילדים, אתה מגיע לשם, יש לך ילדים. אומרים לבן אדם, רחמנא ליצלן, שאין לו ילדים, יש רופא, אני יודע מה, בממפיס, באריזונה, הוא רק מהמטוס הראשון שמגיע, הוא לא מחכה למבצע, על המקום מחפש טיסה, פרסט קלאס, נוסע לאריזונה, ומה אומר? בעזרת השם, אני אחזור עם ילדים משם, לא נוסע. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, תיסע לשם, שם יהיה לך ילדים. כפרנסה, כאן בקושי אתה חי, אתה מגיע לשם ואברכך בממון. ברכה של הקדוש ברוך הוא בכסף. אתם יודעים מה זה ברכה של הקדוש ברוך הוא בכסף? על פי המושגים של הקדוש ברוך הוא, מה זה עשיר? עשיר של הקדוש ברוך הוא. ואברכך בממון, והגדלה שמך, אני אפרסם אותך. שואל הרחיים הקדוש, אז איזה ניסיון זה? חסר בני אדם שהולכים לגור בארצות הברית כי מבטיחים להם שם איזה מזכורת של $2,000 שיוכלו לחסוך מתוך זה $1,500? בשמחה. עולים על מטוס, נוסעים לארצות הברית. אברהם אבינו אומר לו, אני אתן לך הרבה כסף, למה שלא ייסע? שאלתו של האור החיים הקדוש. אומר האור החיים הקדוש, זה גופה היה הניסיון. הניסיון היה אם אברהם ילך בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לו ללכת, או שאברהם הולך כיוון שהוא רוצה לקבל את הממון, את הילדים ואת הפרסום. הקדוש ברוך הוא רצה לערוך מבחן פנימי בלב של אברהם אבינו. לכן אומרת התורה, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. לא כתוב וילך אברהם כאשר אמר לו השם, כאשר דיבר אליו השם. אומר האור החיים הקדוש, דיבור זה דיבור קשה. אברהם אבינו לא הלך בגלל הכסף, אברהם אבינו לא הלך בגלל הפרסום, הוא לא הלך בגלל הילדים. אברהם הלך בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לו ללכת. אם תיתן לי ילדים או לא תיתן לי, תיתן לי ממון או לא תיתן לי, כן פרסום, לא פרסום, זה לא רלוונטי. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, זה היה הניסיון, ואברהם עמד בניסיון הזה. רבותיי, אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל, ואיך שהוא מגיע לארץ ישראל הוא חייב לעזוב.
אין מה לאכול. אומרת התורה, ויהי רעב בארץ. כתוב בחז"ל, במדרש תנחומא, מעולם לא היה רעב כזה בעולם. 2000 שנה העולם קיים, לא היה רעב כזה, אף על פי שהיה פעמיים רעב. קודם אומר המדרש, בימי האדם הראשון היה רעב, בימי למך היה רעב. לאחר מכן בימי יצחק היה רעב, מלבד הרעב הראשון. אצל יעקב היה רעב, ירדו למצרים. בימי דוד היה רעב, בימי שורת השופטים, תחילת מגילת רות. הרעב הזה לא היה כמו בעולם, כמו בתקופתו של אברהם אבינו. חז"ל מסכמים ואומרים, הרעב האחרון עליו נאמר, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע דבר השם. הזה הרעב האחרון. אברהם אבינו עושה דרכו למצרים. בדרך למצרים אומר לאשתו, תשמעי, הנה ידעתי כי אישה יפת מראה. ואז מה הייתה התוצאה? המצרים האלה שטופי זימה יחטפו אותך, והשם ירחם. יש לי בקשה אלייך. אמרי נא אחותי אך. איך שניכנס, מעבר מצרים, שאלו מי זה? תגיד, זה אחותי. בסדר? למה? למען ייטב לי בעבורך. אומרה שיתנו לי מתנות, וחייתה נפשי בגללך, אני אזכה גם שישאיר אותי בחיים. כל אחד שואל את עצמו שאלה, אברהם אבינו מתנות? ייטב לי בעבורך מתנות? הרי שלמה המלך אומר כבר, איך הוא אומר במשלי? שונא מתנות יחיה? אז אברהם אבינו צריך מתנות? מה זה? שואלים המפרשים. ואם תגיד שהוא צריך מתנות, אז זה חשוב יותר מלפני חיים. למען ייטב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך? אמרי נא אחותי אך וחייתה נפשי בגללך, וייטב לי בעבורך, קודם כל אני אשאר לחיות, אחרי זה ייתנו לי מתנות. אתה מקדים את המתנות לפני החיים? שאלה שהשבטי חכמים דן בה, ועוד כהנה וכהנה מפרשים. התשובה הפשוטה, חז"ל מגלים לנו שאברהם חשש משני דברים. מלאו שירצחו אותו ואז הם יעברו הלא תרצח, או ייקחו את שרה ואז יעברו הלא תנאף. אמר אברהם אבינו, המצרים יעדיפו להרוג אותי ולעבור פעם אחת הלא תרצח, מאשר לקחת את שרה ולעבור כל פעם הלא תנאף על איסור אשת איש. אז הם יעדיפו לרצוח, ולא שאני לא יהיה בעולם, מאשר שאני אשאר והשרת יעברו עליה כל פעם באיסור של עריות. אומר השבטי חכמים, אמר לאברהם, אני אח שלך. ישאלו איפה בעלך, תגידי בעלך במדינת הים. הוא נמצא בלונדון. הם לא יכולים להרוג אותו. הוא בלונדון. אותי לא יהרגו, כי אני אח שלך, אני לא בפרשה הזאת. בעלך נמצא בלונדון, אז את אשת איש. אין להם שום עניין להרוג אותי, כי אני לא בעלך. אז אם אני לא בעלך, אותי לא יהרגו. את אשת איש. בעלך נמצא בלונדון, אז זה לא רלוונטי. אז אם אלה, אנחנו יכול להיות שנרוויח כאן שני דברים. א' כל לא יהרגו אותי, וגם בך לא ייגעו, כי הם פחדים מאשת איש. אומר הספר תפארת יונתן, כתוב ברמב״ם, שבן נוח שרוצה לגרש את אשתו, הוא לא צריך לכתוב גט עם עדים, אומר לאשתו, הרי את מגורשת? מגורשת. האישה אומרת לבעלה, הרי אתה מגורש? הוא מגורש. בדיוק. מישהו אמר לי שאצל הערבים זה עד היום ככה. אומרים שלוש פעמים, אה? הבעל מגרש, הוא אומר פעמיים שלוש, לכי והיא גרושה. בעלה? דלגן, בסדר, מה שיגיד בלגן, שיגיד מה שהוא רוצה, רק שתלך הביתה. טוב, בקיצור, אומר פעמיים שלוש והיא מגורשת. כותב הרמב״ם בהלכות מלכים, בנוח יכול להגיד, האישה יכולה להגיד לבעלה, אתה, אני גרושה ממך. הבעל יכול להגיד לאשתו, אני גרוש ממך, ולהשתחרר מהם. הוא לא צריך גט, לא צריך עדים, לא צריך חרם דרבנו גרשום, צריך את ההסכמה של האישה, שום דבר. הביתה. אמר אברהם אבינו, תשמעי, אם את רואה שחס וחלילה יש מצב כזה שהולכים לגעת בך, מיד תגידי, את אחותי. אם את אומרת, את אחותי, אז כמו שאת אומרת, אני מגרשת אותך. ואז באותו רגע את כבר לא אשת איש. אברהם חשש שמא יעברו על אשת איש, יעברו על עריות. אמר אברהם, תגידו, את אחותי. אם את אומרת אחותי, אתה מוציאה את עצמך מהצד הזה של שמא יעברו כאן על איסור אשת איש. אלה דברי התפארת יונתן, על פי דברי הרמב״ם. אומר הספורנו, היה נוהג באותם ימים שאדם שנושא אישה, נותנים לו מוהר ומתנות. נותנים לאבא של הנערה, נותנים מוהר ומתנות. אם אין אבא, אז נותנים לאח שלה, מי שמלווה אותה. אומר אברהם אבינו, אמרי נא אחותי את,
אז גם אם נגיד שאת נשואה, יגידו, תגידי לבעלך שאת לא רוצה אותו, ואז נגמר הסיפור. ואז יצטרכו לפצות אותי, אותי לא יהרגו בן כה, כי אני לא נשוא איתך. אלא מה, יש לך בעל במדינת הים, יגידו, תגרשי אותו. אם תגרשי אותו ברגע אחד הוא גרוש. אבל עכשיו צריך כבר לקבל את ההסכמה שלי, שאני אסכים לזה לשידוך, כי אני אח שלך. למה אני טב לי בעבורך, יתנו לי מתנות כדי להסכים לשידוך. חוץ מזה, וחייתה נפשי בגללך, לי אין פחד שיהרגו אותי. למה? כי אם את אחותי, אז אין פחד שיהרגו, אני לא בעיה שצריכים להרוג אותי. לכן כל הנושא של ההרג לא נמצא כאן. מה הבעיה? שיש לך בעל במדינת הים, אומר השבטי חכמים, אם תגידי את גרושה, היא גרושה לגמרי באותו רגע. אם ככה אומר אברהם אבינו, למה ניטב לי בעבורך, אני אקבל גם מוהר ומתן, כמו שאומר הספורנו, וחייתה נפשי בגללך. כדי להבין מה מונח כאן, הייתי רוצה רק לעמוד על עוד נקודה אחת. בספר בניין אריאל, וכך כתוב גם בריבו, הריבו מבעלי התוספות כותב, שהאיסור לקחת מתנות, מה שנאמר שונא מתנות יחיה, נאמר רק מיהודי. כך כותב הריבו. מיהודי אסור לקחת מתנות, אבל מגוי, אדרבה ואדרבה, אין שום בעיה לקחת. כותב רבנו עובדיה בורתנורה, אדרבה, מאומות העולם יש מצווה לקחת, כמציל, אתה מציל מתחת היד שלהם. מה שנותנים לך גוי, אם תיקח, אין בזה שום בעיה של שונא מתנות יחיה. כך כותב הריבו מבעלי התוספות. בספר תורת אריאל, בניין אריאל, הוא כותב שמה שכתוב, ששונא מתנות יחיה, אסור לקחת מתנות מפני כבוד תורתו של האדם. אם זה שהוא תלמיד חכם, נותנים לו מתנות בגלל שהוא תלמיד חכם, על זה נאמר שונא מתנות יחיה. אבל סתם מתנות שלא קשור לחוכמה שלו, אין בעיה לקחת. תירוץ נוסף, כדי להסביר את יסודם של דברים, אפשר לבאר על ליבה והרמב"ן. הרמב"ן כותב שמעשה אבות סימן לבנים, כך כותב הרמב"ן בפרשת השבוע. מעשה אבות סימן לבנים, כל מה שקרה עם אברהם אבינו קרה עם בניו. אברהם אבינו היה רעב, ירד למצרים. יעקב אבינו היה רעב, ירד למצרים. אברהם אבינו חזר משם, כבד במקנס ובכסף ובזהב. עם ישראל חזר ממצרים, כל אחד היה לו 80 חמורים לובים טעונים מביזת מצרים. מעשה אבות סימן לבנים. אמר אברהם אבינו, אם ככה, מה שאני עושה זה יהיה סימן לבאות. לכן הוא אמר, תגידי שאת אחותי, למה ניטב לי בעבורך, ייתנו לי מתנות? אם הם ייתנו לי מתנות, אז גם לילדים שלי, מעשה אבות סימן לבנים, ייתנו מתנות כשהם יצאו ממצרים. כי מעשה אבות סימן לבנים. באים המפרשים ושואלים שאלה מאוד מאוד מעניינת. לקראת סוף הפרשה, אברהם אבינו יוצא למלחמה כנגד מלך, כנגד ארבעה מלכים. הוא חוזר מהמלחמה הזאת, הוא מציל את כל האנשים שנשבו לקחו בשבי, מציל את כל הרכוש של סדום, וחוזר הביתה עם הכל. בא אליו מלך סדום, ויש לו בקשה, תן לי הנפש והרכוש קח לך. אני תן לי רק את האנשים שהיו בשבי, את הכסף תיקח לעצמך. מרים אברהם אבינו את ידיו למעלה ואומר, הרימות ידי אל השם כליון קונה שמיים וארץ. עם איכות ואת צרוך נעל, אני לא לוקח לך שום דבר מכל אשר לך, ולא תאמר אני השארתי את אברהם. נשאלת השאלה, למה מפרעה הוא לוקח ומסדום הוא לא לוקח? אם אברהם סובר ששונא מתנות יחיה ואסור לקחת מסדום, אז אל תיקח גם מפרעה. אם אתה סובר שמתנה מגוי אין בעיה לקחת, כי כל שונא מתנות יחיה נאמר רק על יהודי, אז מה הבעיה שלך לקחת מלך סדום? מה אתה עושה חלוקה? מפרעה? בבקשה תעמיס כמה שיותר. אתה מגיע לסדום, אומר לא רוצה ממך שום דבר. שאלה שרבותינו מאירים, שאלה נפלאה ביותר. כדי להסביר את הדברים, בוא נלמד קטע בדברי הפרשה. אברהם אבינו חוזר, לאחר שלקחו את שרה, והקדוש ברוך הוא הביא על פרעה נגעים גדולים, כתוב בתורה שפרעה שילם לאברהם אבינו. לאברהם היטיב בעבורה, נותן לו צאן ובקר, וכתוב בתורה, את כל המתנות הטובות הוא נותן לו. בואו נקרא את הפסוק בפנים. ולאברהם היטיב בעבורה, וילו צאן ובקר וחמורים ועבדים ושפחות ואתונות וגמלים. כל טוב סלע הוא נותן לו, הכל הוא נותן לו. חז"ל אומרים כאן באחד המקומות שאפילו את הגר הבת שלו נתן פרעה ביד אברהם אבינו, אמר, מוטב שתהיה שפחה בבית הזה ולא גבירה בבית אחר.
אומרת התורה, ויעל אברהם ממצרים, הוא ואשתו וכל אשר לו, ולא תימו הנגבה. ואברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. וילך למסעיו, מנגב ועד בית אל. אומר כאן רשי, וילך למסעיו, דבר אחר, בחזירתו פרה הקפותיו. תירוץ ראשון אומר רשי, שאברהם בכל המקומות שהוא הלך ללון, אולם בהם בהליכתו למצרים. לימדך דרך ארת שלא ישנה אדם מאכסניה שלו. איפה שהוא היה גר בהלוך, שם הוא יגור בחזור. דבר נוסף אומר רשי, בחזירתו פרה הקפותיו. אברהם אבינו נשאר חייב וחזר בכל מקום ומקום להחזיר את הכסף. שואל החידה בספרו, אומר אני לא מבין. אברהם אבינו חזר לפרוע את הכסף? שואל החידה, תימה, איפה מצאת בית מלון שנותן לך ללון בלי כסף? רבותיי, אתם מכירים בית מלון כזה? אברהם אבינו מגיע למלון פלאז'ה בטאבה. לפני מצרים, הוא נכנס לחדר, אומר, יש לכם שתי חדרים? אומר, כן. כמה עולה חדר? החדר עולה 250 דולר ללילה. אומר, אין בעיה, תרשמו. אברהם בן תרח. תרשמו, אני אחזיר לכם את זה. מתי? אומר, אני לא יודע. כמה חודשים, אני חוזר, אני אחזיר לכם. שואל האחידה בספרו, תגיד, אתה מכיר מישהו שנותן הלוואות? ככה אומר, במלון תרשום. אתה בא למלון, דבר ראשון, ויזה. להבטיח, אם חס וחלילה תברח באמצע הלילה, הוויזה שלך נמצאת שם. יכולים לחייב אותה בכל מצב. אתה רק מזמין את החדר, כבר מחייבים אותך. אברהם אבינו בא, פרה הקפותיו, השאיר חובות בכל בית מלון. שואל אחידה, איפה מצאת בתי מלון שנותנים לישון בלי כסף? תראה לי את הבית מלון הזה, איפה זה נמצא? פרה הקפותיו. החידו רוצה להגיד דבר חידוש. חידוש. הבתי מלון, הוא אומר, אצלהם היו משלמים לפי הפרצוף של הבן אדם. לפי הצורה שלו. בערך היום ככה זה נעשה עם אתרוגים. אתה בא לחנות אתרוגים, הוא מסתכל עליך, אומר, האתרוג, זה 1,200 שקל. הוא מסתכל על האתרוג, מסתכל עליך, ויודע, אז אם אתה בא עם עניבה, אז האתרוג הוא מחשב גם את העניבה שבפנים, הלימון כבר בפנים. אם אתה בא, הוא לא יודע, אתה בא כמו אחד, הוא לא יכול להגיד לך 500 שקל, למה אתה הולך החוצה, קונה ב-50 שקל, א' מובחר. הוא מסתכל עליך, ויודע כמה לחייב אותך. אומר האחידו, היו באים לבית מלון, היו מסתכלים, מי בא? יש אחד בא לבית מלון עם שתי שקיית ניילון, כששקית אחת קרועה והוא גורר אותה. תגיד לו, 1,000 שקל, אומר, הלך הביתה, אומר. 1,000 שקל זה כל הקצבה של הביטוח לאומי שלו. אז הוא הולך הביתה, מקסימום יושן בלובי. אומר, כמה? הוא אומר, מה, בשבילך 20 שקל. שמים אותו באיזה חדר, יש מזרון, אומר, אבל אין ארוחת בוקר, אין כלום, זה רק קלינה. בסדר. אחד מגיע, ברוך השם, עם לקסיס מחכה בחוץ, והמזוודה שלו גלגלים, עושה טק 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 טק, הולך בלובי ככה. אומר, אז זה שילם 1,200 שקל ללילה, אומר, לקחו מחיר מחיר. כל אחד הסתכלו על הפנים שלו, לפי זה קבעו מחיר. אומר, אחידה, אברהם אבינו הגיע בהלוך, רעב ואין אוכל, הוא גבה בלי כסף. ירד מהחמור, אומר, חדר, אומרים, הסתכלו עליך, אומרים, 20 שקל. כנס, אומר, 20 שקל, נתנו לו חדר. בסדר גמור. בחזרתו, אומר, אחידה, הוא כבר חזר עם אקסיס, היה כבר רגלה, תחבו את המזוודה, עשה טק, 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 טק. הוא אומר, עכשיו אתה משלם 1,200 שקל. אומר אברהם, לא רק שאני משלם 1,200 שקל, עכשיו אני משלם לכם גם את ההלוך. בהלוך שילמתי 20, כי הייתי אני רוצה לתת לכם עכשיו עוד 1,180, גם על ההלוך, כי אז לא היה לי ועכשיו יש לי, אני רוצה לתת לכם תשלום מלא. אומר אחידו, זה פירוש הדבר, בחזירתו פרה הקפותיו. טוב, בספר השיר והשבח, ראיתי רעיון מאוד מאוד יפה. הוא נוקד שאברהם לא שילם כסף. איך יכול להיות שבתי מלון לא נתנו לו לישון בלי כסף, בא למסעדה, קיבל אוכל בלי כסף? איך יכול להיות דבר כזה? כל הניסים שקראו לאברהם אבינו, עוד נס כזה. מה יכול להיות? נס. אומר הספר השיר והשבח, למה אברהם אבינו השאיר חובות בכל מקום? לא כתוב פרה הקפתו, השאיר באיזשהו מקום. הקפותיו, הוא השאיר חובות. אומר למה? דרכם של היורדים, ככה הוא כותב, שיורדים מהארץ, הם יש להם רעב, המצב כלכלי קשה, נוסעים לחוץ לארץ. מה הם אומרים? אנחנו עושים לחוץ לארץ, נעשה מכה, נחזור לארץ. אתם מכירים את זה? רק נעשה מכה. אז או שהם עושים באמת מכה, או שהם חוטפים מכה. לא משנה. יש משהו עם מכה בסוף. עולים לחוץ לארץ, עושים מכה, 50,000 דולר. נו, ברוך השם, הצליחו לעשות מכה, 50,000 דולר. מה עושים עכשיו? יורדים או לא יורדים? ממשיכים או לא? כלי החבר'ה, כבר עשיתם 50,000 דולר.
עוד 100-150, אתם יכולים לארץ, יש כבר דירה, מה, 50 אלף דולר, מה זה? זה 180 אלף שקל, מה תעשה עם זה פה? משקופים. תעשה עוד צד כמה לירות, תהיה לך דירה, תחכה, 250 אלף דולר, תחזור. אז הוא כבר נשאר, עושה 200-250, הוא כבר מתחתן. יש כבר בינתיים ילדים, ברוך השם, הולכים לחדר. מתי אתה חוזר? אומר, רק הילדים גומרים את רק גומרים את החדר, אנחנו חוזרים לארץ. נו, ברוך השם, החדר, ויש בנות, ברוך השם, סמינר, והם כבר מתחתנים. ברוך השם, הוא עושה מכות, מכות, מכות. הוא חוזר בסוף, אבל בארון. בסוף יש שלט, ארונו בא. הוא חוזר, הוא באמת חוזר. עשה את כל המכות, עד שהגיעה מכת בכורות, והוא גמר. זהו, הוא חוזר בסוף. אומר הספר השיר והשבח, פחד אברהם אבינו. אם אני יורד למצרים, ואני חס וחלילה יצליח שם, יש סכנה גדולה. אני כבר אשאר לגור במצרים, אני כבר לא יחזור לארץ ישראל. אמר אברהם אבינו, בכל מקום אני משאיר חובות. מה אני ארוויח אם אני משאיר חובות? אני אהיה חייב לחזור בחזרה לפרוע את החובות. כדי שלא יגידו שאברהם אבינו גזלן, אני חייב לחזור לפרוע את החובות. אז הוא עשה לעצמו מחייב כדי לחזור בחזרה לארץ. שלא יהיה מצב כזה, הוא מגיע למצרים, אומר, הלכתי לעשות מכה, והוא נשאר שם עד מכת בכורות. חוזר בחזרה, הוא אומר, אני חייב להחזיר את כל החובות. כל זה היה מחייב כדי לחזור בחזרה. דברי השיר והשבח. אף אחד לא הבטיח לו. אם הוא מת, אז הוא פטור, מה לעשות? נו, מה לעשות אם השאיר חובות ומת? מה? בסדר, אבל לא פרה, מה לעשות? הוא מת, אבל הוא אנוס. לא הבנתי. אבל אם אין לו ברירה, לא יבראשו ולא ישלם, זה אחד שמלכתחילה, שהוא לוקח את החובות, יודע שהוא לא יכול לשלם. כן? לא, הוא לא היה לו כסף. לא שהוא לקח את זה מלכתחילה, לקח חובות כדי להגיד בבנק, כדי שיוכל לחזור. לא היה לו כסף, אז מה אתה לוקח חובות? אומר אברהם אבינו, אני אקח חובות, אני חייב את עצמי בזה לחזור. לא שהיה לו כסף. טוב, אמרתי בשיעור אחד מקודם, אחד שאל אותי, הבאתי את חז"ל, חז"ל אומרים שאברהם אבינו טבע זקנה, ויצחק אבינו טבע ייסורים, ויעקב אבינו טבע חולי, כך כתוב. אמר הקדוש ברוך הוא, ביקשת חולי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תהיה ראשון חולה. שנאמר ויוגד ליוסף, והנה אביך חולה. הוא הראשון שהיה חולה. כתוב במדרש, למה יעקב ביקש חולי? אמר יעקב, ריבונו של עולם, אדם מת בלי שום הודעה מוקדמת, עושה אפצ'י מת. כך היה חז"ל, כך כתוב, היה מתעטש ומת. אמר יעקב, ריבונו של עולם, תן שבוע שבועיים חולי, אדם יתארגן, יאסוף את כל הילדים שלו, אחד גר בלוס אנג'לס, אחד בניו יורק, אחד בלונדון, חבר'ה תבואו, אבא מתחיל לפרפר, כולם באים, ואז אומר, רבותיי, אני רוצה להשאיר לכם את הצוואה, אתה מקבל זה, אתה מקבל זה, אתה מקבל זה, תן שבועיים חולי שנוכל להתארגן. אומר יעקב, אז אחד אומר לי בשיעור, כבוד הרב, לי זה מספיק 5 דקות להתארגן. טוב, למה? הוא אומר, אני אומר לכל אחד, איפה אני חייב כסף? שישלמו את זה. זהו. טוב. 5 דקות. כל הסיפור. טוב, נחזור בחזרה לענייננו. אומר לנו השיר והש... מה? זה בחזור, אבא לי, בחזור. בחזור הוא נהיה כבד. בהלוך הוא היה קל, בהלוך הוא היה קל, בחזור הוא נהיה כבד. טוב, רבותיי, עד כאן הבאנו דברי השיר והשבח. החתם סופר, וכך ראיתי בכתבי האדמו"ר מקלויזנבורג, זכר צדיק לברכה, שניהם אומרים את אותו רעיון, וכאשר האדמו"ר מקלויזנבורג לא מביא את החתם סופר, אומר את זה מדילי, פלא פה מופלא. החתם סופר אומר, ובחזרו פרתה פרה כפותיו, זה לא כסף, אלא מה? אומר החסם סויפר, הגיע אברום הובינו לכל מלון שהוא הגיע, אברום הובינו נכנס ללובי, רואה אנשים משחקים ששבש משחקים, משחקים חי צומח דומם. אמר אברום הובינו, רבותיי, שקט פה, אני רוצה ללמד אתכם מי זה הקודש ברוך הוא. נעמד על הכיסא ונתן דרשה באמונה, מי זה הקודש ברוך הוא? אתם כולכם שוטים, עובדים לשמש ולירח, הקודש ברוך הוא ברא את השמש ואת הירח ונתן דרשות חוצבי להבות באמונה בקדוש ברוך הוא. בדרשות שלו אומר אדמו"ר מקלויזנבורג, אמר אברום אבינו, הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס מקרני רעמים עד ביצי כנים. הקדוש ברוך הוא דואג לכל אחד ואחד. אמרו לו כל השומעים שלו, כבוד הרב,
לאיפה אתה הולך עכשיו? אז הוא אמר, אני הולך למצרים. הוא אומר לו, למה אתה הולך למצרים? הוא אומר, כי אין מה לאכול. אמרו לו, הקדוש ברוך הוא שעליו אתה מדבר, והוזן ומפרנס מקרני רעמים עד ביצי קנים, לא יכול להביא לך את זה לפה? אתה צריך לרדת בחזרה למצרים? למה אתה יורד למצרים? אם הוזן ומביא ביצים של הקנים, הוא מביא להם אוכל, שיביא גם לך לפה. למה אתה צריך לרדת למצרים? ואברהם אבינו לא ענה להם תשובה. הוא נשאר חייב תשובה על השאלה הזאת, אומר החסם סופר. הוא נשאר חייב שאלה על השאלה הזאת, אומר אדמו מקלויזנבורג. שהוא חזר בחזרה ואברהם כבד בכסף ובזהב, אברהם אבינו חזר עם הרבה כסף. הוא פרה את הקפותיו בכל בית מלון. חברים, הוא קרא להם החוצה. שאלתם למה אני יורד? הנה בבקשה. הנה הביצי קנים בבקשה. אתם רואים פה את הקונטיינר? הנה זה קיבלתי. כאן הכסף שלי המונח שם, הלכתי לאסוף אותו. שאלתם שאלה, הוא פרה את הקפותיו. כל השאלות ששאלו אותו והוא לא ידע לענות, בחזירתו ענה להם תשובה. הנה התשובה לכל השאלות שלכם. טוב, אלה הדברים שסיכמנו בקטע הזה. שאלנו שאלה. אם אברהם אבינו סובר ששונא מתנות יחיה, אסור לקחת מתנות, לכן הוא לא לקח ממלך סדום, אז למה הוא לקח מפרו? אם אתה סובר שאסור לקחת מתנות, אז אל תיקח. לא מפרו ולא ממלך סדום. מה החלוקה הזאת, פרו כן ומלך סדום לא? התשובה לכך היא פשוטה. אצל פרו לא היה אברהם אבינו, סליחה, אצל מלך סדום אברהם אבינו כבר היה אדם כבד, היה לו כבר כסף וזהב. הנושא הזה של שונא מתנות יחיה, זה לא נושא חד שזה ההלכה. הראיה, הגמרא במסכת ברכות דף י' אומרת הגמרא, הרוצה ליהנות ייהנה כאלישע. אלישע בכל מקום שהלך, הייתה אישה השונמית, מכינה לו מקום, כיסא, שולחן, מנורה. הוא קיבל. מי שלא רוצה ליהנות, אומרת הגמרא, אל ייהנה כשמואל. שמואל, בכל מקום שהוא בא שם ביתו, הוא לא נהנה מאף אחד. אז זה לא שחור לבן. אתה יכול לנהוג כאלישע, אתה יכול לנהוג כמו שמואל, אתה יכול לעשות איך שאתה רוצה. אם ככה נשאלת השאלה, אז למה אברהם אבינו נהג כאן, שמפרו הוא לקח וממלך סדום לא? אומר הספר תללי אורות, אברהם אבינו סבר ששונא מתנות יחיה. אבל אמר אברהם, אם אני חוזר הביתה בלי לשלם, אני גזלן. ואז זה לא יברושו ולא ישלם. עדיף לקחת מפרו את המתנות כדי לשלם את הפירונות שלא שלמתי. כדי לשלם את החובות שלא שילמתי, אני חוזר ולוקח מפרו. כי כל העניין של שונא מתנות זה רק מידת חסידות. אבל לא לפרוע זה הלוכה. אמר אברהם אבינו, אם ככה אני לוקח כדי לפרוע. אבל כשהיה מלך סדום, שם הוא כבר לא צריך כסף. אברהם אבינו כבר היה לו כסף. אברהם אבינו לא הייתה לו את הבעיה שיש לו מנה רוצה 200. אמר אברהם אבינו, עכשיו אני כבר לא צריך כסף. מה שלקחתי מפרו זה רק כדי לשלם את החובות שלי. אבל עכשיו אני כבר מסודר. אם אני מסודר, אני לא צריך שום דבר. אלה הדברים שמביאים רבותינו. בריבו כתוב אותם שסדום היו אנשים שהיו ראי עין, הם היו אנשים קמצנים. במקום אחר כתוב שאנשי סדום הכסף שלהם היה גזול. אברהם לא רצה מסדום שום דבר כי הם קמצנים, והקמצנים האלה מכניסים רוע בתוך הממון שלהם, כך כתוב, אל תלחם את לחם רעי. אם ככה רבותיי, הגענו לנקודה, ומנה בעזרת השם נוכל להרחיב ולהבין מה מתקשר פה התפילין והציצית. כן? שונא מתנות מה? אם אתה לא לוקח מתנות, זה מאריך חיים. למה היה כתוב רפואה? אם היה כתוב מאריך לרפואה, היית שואל אותי למה לא כתוב יחיה. מה? השלמה המלך אמר את זה. כי באותו רגע שאתה מקבל מתנות, אתה חייב לכל מיני אנשים כל מיני חובות. ואם אתה חייב לכל מיני אנשים חובות, אז זה פשוט תורס לך את החיים. אם אתה מקבל מישהו טובה, הוא נותן לך מתנה, אתה אחרי זה לא יכול לעשות לו שום דבר, כי אתה מרגיש חובה של הכרת הטוב. אז למעלה, זה הורס לך את החיים, אם אני מבין את פשוטם של דברים. טוב, רבותיי, בוא ניכנס בעזרת השם בסייעתא דשמיא למלחמה של סדום, וננסה להבין מה הולך כאן. אברהם אבינו בליל הסדר. בערב ליל הסדר מגיע אליו עוג מלך הבשן ואומר לו, תשמע, האחיין שלך לוט נלקח בשבי.
הייתה מלחמה של ארבע מלכים מול החמישה, ארבע גברו על החמישה, ויש מלחמה, לקחו את לוט והוא נמצא בשבי. טוב, אברהם אבינו מגייס 318 איש, מי זה היה? אם זה רק אליעזר, 318, יוצא למלחמה, ויחלק עליהם לילה. חצי לילה הוא נלחם. איזה חצי לילה? ליל הסדר. הלילה של ליל הסדר אברהם נלחם עד חצות. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה נלחם את החצי לילה, אני אלחם בשבילך בחצי השני. שנאמר, ויהי בחצי הלילה, והשם יכה כל בכור בארץ מצרים. כך כתוב בחז"ל. טוב, נגמרת המלחמה, והוא חוזר בחזרה. הוא חוזר בחזרה, וישב את הרכוש, וגם את לוט אחיו, ורכושו השיב, וגם את הנשים ואת העם. אברהם אבינו יוצא למלחמה, הוא עם 318 חיילים, או רק עם אליעזר. יוצא למלחמה, חז"ל מדברים בהרחבה גדולה, הוא לקח חול, וזרק ונעשה חיצים, בקיצור, דברים נפלאים. הוא חוזר בחזרה, ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין, והוא כהן לכל עליון. ויבחהו ויאמר, ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ, וברוך כל עליון אשר מגן צריך בידיך, ויתן לו מעשר מכל. אמר לו אברהם, אבינו, קח מעשרות מכל מה שאתה רואה פה, מעשר אתה כהן, קח את המעשרות. ויאמר מלך סדום אל אברהם, תן לי הנפש והרכוש קח לך, תן לי את הבני אדם וקח את הכסף. ויאמר אברהם אל מלך סדום, הרימותי ידי אל השם כל עליון קונה שמיים וארץ, עם איכות והצרוך נעל, ואם ייקח מכל אשר לך, ולא תאמר אני ישרתי את אברהם. אני לא לוקח ממך לא חוט ולא צרוך נעל, שום דבר, כדי שלא תאמר אני ישרתי את אברהם. בלעדיי, רק אשר אכלו הנערים, וחלק האנשים מה שהולכי איתי, הנרש כל וממרה, הם ייקחו חלקם. כתוב בחז"ל במדרש, מה אברהם אבינו מרים ידיים למעלה, מה הוא רוצה? אומרים רבותינו בלשון חז"ל, הרימותי ידי מלשון שבועה, הרמה מלשון שבועה. אומרים חז"ל, מלשון שבועה, מלשון תרומה ומלשון שירה. הרים אברהם את ידיו למעלה ואמר, אני מקריא את לשון חז"ל במדרש, רבי יהודה אמר עשאן תרומה, רב נחמיה אמר עשאן שבועה, רבנן אמרו עשאן שירה. כל אחד שואל את עצמו, הוא מרים את ידיו ונשבע, הוא נשבע לא לגעת. הוא מרים את ידיו כתרומה, הוא אומר, הידיים שלי, מה שנוגעות עכשיו זה של הקדוש ברוך הוא. שואל המשך חוכמה, מה פירוש הדבר? הרים את ידיו מלשון שירה. שנאמר, הרים אותי ידי, ובשירת הים נאמר, זה כליוון והוא אלוקי אבי והרוממהנו. מה קשור כאן השירה של שירת הים, מה זה קשור לכאן? אברהם אבינו מרים את ידיו בשבועה. רבותיי, חז"ל מביאים שצדיקים, כך מביא כאן הרמב"ן. שמרגישים שהם הולכים להיכשל באבון, הם משביעים את היצר הרע. מי השביע? אומרים חז"ל, בועז השביע. הוא אמר, חי אני, הוא אמר, שכבי עד הבוקר. אמר רבי יהודה, כל אותו הלילה היה יצרו מקטרגו ואומר לו, אתה פנוי והיא פנויה, אתה מחפש שידוך והיא מחפשת שידוך. נשבע ליצרו ואמר, חי השם, אני נשבע, אני לא נוגע בה. דוד נשבע ליצרו. יוסף באשת פוטיפר נשבע ליצרו, חטאתי לאלוקים, הוא נשבע לקדוש ברוך הוא, לחשבה אני לא אגע בך. צדיקים נמצאים בסיכון של עבירה, הם משביעים את עצמם. איזה עבירה הולך כאן לעבור אברהם אבינו, שהוא צריך להגיד, אני מרים את הידיים, אני נשבע, לא נוגע בכסף. מה קרה? מה השבועה הגדולה? ממה הוא פחד? הכסף שלו. הוא זכה בזה כדין, זה שלל מהמלחמה, זה שלו. על מה אתה מרים את האדם, אומר, לא נוגע, תרומה, נשבע, שירה. מה קרה? ממה אברהם נכנס כל כך ללחץ? שאלה שכל המפרשים דנים פה מה מונח כאן. שאלה נוספת ששואל החזקוני, אברהם אבינו אומר, אני מרים ידיים לשמיים, אם ייקח מחוט והצרוך נעל. חוט והצרוך נעל זה אותו דבר, חוט ושרוך זה אותו דבר, זה שני מחוטים. היה צריך לומר, אני נשבע שאני לא אקח מיהלומים והצרוך נעל. אתה מדבר על מקסימום ומינימום. מה זה מחוט והצרוך נעל? שניהם זה חוטים. אומר החזקוני, חוט הכוונה לחוט שבקוקו של הבנות. יש גמרא במסכת שבת, שקושרים את הבנות, את השער של הבנות עם חוט. אמר אברהם אבינו, אני לא לוקח ממך לא מחוט של למעלה ולא מחוט של למטה. פירוש הדבר, אומר החזקוני, מהראש עד הרגליים לא רוצה ממך שום דבר. זה פירוש הדבר. מחוט והצרוך נעל, מהראש ועד הרגליים, לא רוצה איתך שום דבר.
מה רוצה כאן אברהם אבינו? ממה הוא כל כך פחד ממלך סדום? כדי להבין את יסודם של דברים, בוא נראה רק עוד נקודה אחת. חז"ל אומרים שבזכות שאמר אברהם אבינו מחוט, זכינו לחוט של תכלת בציצית. מעט שאמר אברהם אבינו נעל, זכינו לרצועה של תפילין. והגמרא מרחיבה מאוד. לפני שאני אמשיך הלאה, אני רק רוצה לתת לכם שתי מרגליות נפלאות בעניין הזה. מצאתי ברבי עקיבא איגר בשולחן ערוך מציאה נפלאה. רבי עקיבא איגר בשולחן ערוך שואל שאלה בהלכות מלבוש האדם. כותב רבי עקיבא איגר, ישנה הלכה בנעילת נעליים, אדם נועל נעל ימין ולא קושר, לא סורך, קושר נעל שמאל סורך, ואחרי זה עובר לנעל ימין וסורך. זה סדר נעילת הנעליים. אומר השולחן ערוך, למה? למה צריכים לקשור קודם את של שמאל? כי אנחנו קושרים את התפילין ביד שמאל. היות וקושרים את התפילין ביד שמאל, לכן הקשירה של הנעל ביד שמאל. שואל רבי עקיבא איגר, לא מצאנו את זה בשום מקום אחר חוץ מנעליים. מה הקשר שיש בין צריכת נעליים לבין תפילין? אז אם היית אומר לי, כל קשירה היא בשמאל, כיוון שאתה קושר תפילין בשמאל, אני מבין. אתה אומר שרק הנעליים אתה קושר קודם של שמאל ואחרי זה של ימין. מה הקשר בקשירה ביניהם? מביא הרבי עקיבא איגר דבר אגדתא בשם ספר שער המלך. ומצאתי בשער המלך, לפי שכל עניין התפילין קיבלנו דרך זה שאמר אברהם אבינו, מחוט ועד צרוך נעל. הרי כל מה שקיבלנו מצוות תפילין, אומרת הגמרא, כי אברהם אבינו אמר עד צרוך נעל, לכן קיבלנו לקשור את התפילין ביד שמאל. לכן אומרים לנו חז"ל, כשאתה קושר את הנעליים, תן כבוד לנעל שמאל לפני נעל ימין. אף על פי שלנעול אתה נועלת של ימין קודם, אבל הקשירה תהיה של שמאל קודם. למה? כי בגלל מה שאמר אברהם אבינו, עד צרוך נעל, זכינו לתפילין. בגלל זה תשרוך את נעל שמאל לפני נעל ימין. זה לא מופיע בשום מקום אחר, רק בנעליים. דברי רבי עקיבא איגר בשולחן ערוך. הפוך אני חושב. הפוך. אם ככה רבותיי, נוכל להבין בסייעתא דשמיא דבר נפלא. בא משך חוכמה ושואל שאלה. אם זכינו בזכותו של אברהם אבינו מחוט ועד צרוך נעל לציצית ותפילין, למה לא מתעטפים בציצית ותפילין גם במנחה? שבמנחה נתעטף בציצית ובתפילין. כמה היה יפה אם היינו צריכים לבוא למנחה בשעה 5:30 להתעטף בתפילין תתית ואחרי זה תפילין ונתפלל מנחה. אומר המשך חוכמה פרשת השבוע, פשוט מאוד, כל מה שזכינו לתלית ולתפילין בזכותו של אברהם אבינו. אברהם אבינו אמר עם איכות ועד צרוך נעל, בגלל זה זכינו לציצית ולתפילין. תפילת שחרית היא שייכת לאברהם אבינו. אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית. אם אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית, התפילין וציצית שייכים אליו. לכן מתעטפים בתלית וקושרים תפילין רק בתפילה של אברהם אבינו, שזה תפילת שחרית. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נתקדם בסייעתא דשמיא ונוכל להבין דבר נפלא. במלבים על התורה, אותו דבר תמצאו גם במשך חוכמה בפרשת השבוע. שניהם אומרים יסוד נפלא ביותר. כותב המלבים, כשאברהם אבינו הרים את ידיו למעלה ואמר הרימות ידי אל השם כליון קונה שמיים וארץ, אברהם אבינו לא דיבר אל מלך סדום. אברהם אבינו אמר את המילים האלה אומנם למלך סדום, אבל הדיבור לא היה אל מלך סדום, אלא אל הידיים של אברהם אבינו. אברהם אבינו דיבר אל הידיים שלו ואמר הרימותי ידי אל השם כליון קונה שמיים וארץ. אני לוקח את הידיים האלה ואני מרים אותם לקדוש ברוך הוא. למה? מה קרה? שואל הבאר משה מאושרוב, והדברים טובים גם במשך חוכמה. מה פתאום הוא הרים את ידיו? כותב המלבים, חשש אברהם אבינו שמה נתחיל להיכנס אל תוך ליבו הדבר שנקרא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אמר אברהם, אם אני נלחמתי מלחמה וחזרתי משם מנצח, בא מלך סדום אומר, אברהם, אני רוצה לנהל איתך מסע ומתן, תן לי את הנפש הרכוש כך לך. נכנס בליבו של אברהם אבינו הרגשה של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה.
אומר הספר המשך חוכמה, אולי נקדים קודם מה שכתוב בפרקי דרבי אליעזר. פרקי דרבי אליעזר, סוף פרק חב זין. אומר הפרקי דרבי אליעזר, יצא השם בנוח לקראתו, מלכי צדק מלך שלם, וראה את כל המעשה אשר עשה, ואת כל הריחוש שהשיב, והיה תמה בליבו. התחיל מהלל ומשבח ומפאר לשם בורו, ואומר, ברוך כל עליון אשר מיגן צריך בידיך. אומר מלכי צדק מלך שלם, ברוך הקדוש ברוך הוא, שנתן את האויבים שלך בידיים שלך. כיוון ששמע אברהם אבינו, שנותנים לו את האויבים שלו בידיים שלו, אמר אברהם אבינו, אוי ואבוי, אני מתחיל לייחס לידיים שלי איזה שהם כוחות. אז מה הוא עושה? כדי לנתק את ההרגשה הזאת, מרים אברהם אבינו את הידיים שלו למעלה ואומר, הרימות ידי אל השם, הידיים שלי לא שלי, הם ידיים של הקדוש ברוך הוא. עם הידיים של הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לנהל איתי מסע ומתן על הרכוש של סדום. אין לך מנהל, זה לא שלי, זה של הקדוש ברוך הוא. אני לא יכול להגיד לך, קח את הנפש ואת הרכוש כך לך, זה לא שייך אליי. אם זה לא שייך אליי, אל תנהל מסע ומתן. אומר המשך חוכמה, לכן כתוב, הרים את ידיו למעלה, ועשה את ידיו תרומה, עשה את ידיו שבועה, עשה את ידיו שירה. איזה שירה? שירת הים. שנאמר, זה כלי בענווהו אלוקי אבי ורון ממנו. מה קרה פתאום הוא נזכר כאן בשירת הים? אומר המשך חוכמה, בשירת הים אף אחד לא חושב אפילו לרגע שמשה רבנו קרא את הים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, נטה את ידך, תקה את הים, ויבקע הים. מישהו מעלה על דעתו שהים נפקע בגלל משה רבינו, הקדוש ברוך הוא בקע את הים. אמר אברהם אבינו, אני מרים את ידיי ועושה אותם שירה. מה זה שירה? השירה פירוש הדבר, הידיים שלי לא עשו שום דבר. הידיים שלי הוא כמו ידיו של משה. אומר הספר נחלת שדה, משה רבינו הרים את הידיים שלו, שואלים חז"ל, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? אלא משה קודמן שהסתכלו על הידיים ושעבדים את ליבם נביאים שבשמיים. הרים משה, הרים אברהם את ידיו, אומר, הרימות ידי אל השם, לשעבד את הלב שלו לקדוש ברוך הוא, כדי שלא יחשוב לרגע שכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא לקרוא כאן את ההמשך. כיוון שעשה כך אברהם, עמד אברהם והתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. ריבון העולמים, לא בכוח ידי עשיתי את כל אלה. אם אתה רואה שזו הייתה התפילה שלו, פירוש הדבר שהתחיל להיכנס לאברהם אבינו חששות שהוא עשה את המלחמה בכוח ידו. מתפלל אברהם אבינו לקדוש ברוך אומר, לא בכוח ידי עשיתי את כל אלה, אלא בכוח ימינך שאתה מגן לי בעולם הזה ובעולם הבא. שנאמר, ואתה השם מגן בעדי בעולם הזה, כבודי אומרים ראשי לעולם הבא. כיוון ששמעו מלכי ישראל, המלאכים של פעלה שמעו את הדברים של אברהם אבינו, ענו כנגדו המלאכים ואמרו, ברוך אתה השם מגן אברהם. ברכת מגן אברהם נוסדה כאן אצל מלך סדום, שאברהם אבינו לא לקח את הרכוש, כאן נוסד מגן אברהם. כותב הרד"ל, והקדמה למה שאתה אומר מגן אברהם, זה הקדמה שאתה משבח את הקדוש ברוך הוא שעמד לצידו של אברהם אבינו במלחמת המלאכים. מלך עוזר ומושיע ומגן. הקדוש ברוך הוא שעזר לאברהם אבינו להתגבר על ארבעת המלאכים. הקדוש ברוך הוא שלקח את החול והפך אותו לחרבות. מלך עוזר ומושיע ומגן. הוא עזר לאברהם אבינו לנצח את המלחמה. ברוך אתה השם מגן אברהם. זו הברכה שאנחנו מברכים על ההצלחה של אברהם אבינו במלחמה הזאת. עם אלה הדברים רבותיי, נוכל בסייעתא דשמיא להבין דבר נפלא ביותר. חז"ל מלמדים אותנו שבעקבות המעשה הזה של אברהם אבינו, אברהם אבינו לקח לעצמו מלחמה לנתק את העולם מההרגשה של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אחד הבעיות הקשות של בני אדם, שהם בטוחים שאת הכסף הם מייצרים, וברוך השם עובד, יש לו חנות, יש לו ידיים טובות, וברוך השם יודע לעשות, יש לו ראש טוב, ובמחשבים הוא חזק, ויש לו ידיים טובות, הוא נגר טוב, הוא יודע לפקוע יהלומים. כל אחד ואחד חושב על העבודה שלו, הידיים שלי עושות, השכל שלי עושה.
אנשים מתנתקים מהרגשה שהקדוש ברוך הוא עושה. השכל שלך זה של הקדוש ברוך הוא, והעיניים שלך זה של הקדוש ברוך הוא, והפה שלך והידיים, הכל זה שלו. אתה שום דבר. אל תייחס כוח, אומר אברהם אבינו. הרימות ידי. מתחיל להיכנס להירורים שהידיים שלי עשו את זה. מה עשה אברהם אבינו? הוא נשבע. בדיוק כמו שיוסף נשבע לאשת פוטיפר, בדיוק כמו שבועז נשבע לרות. חשש אברהם אבינו, כוחי ועוצם ידי, הם נשמעו על הרייס, אבל כאן השבועה היא על נושא של אבוי דזורי. לחשוב שהידיים שלך עשו משהו זה אבוי דזורי. רבותיי, אם ככה נוכל להבין מה שכותב הדברי יחזקאל של הרבי משינווה בפרשת שבוע הבא. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. אומר הדברי יחזקאל הרבי משינווה, יסוד נפלא ביותר. בפרשת שבוע הבא מגיעים המלאכים לביתו של אברהם אבינו. מגיעים לבית, אומר להם אברהם, בבקשה, יוקח נא מעט מים ורחצו רגליכם. בבקשה, לפני שאתם נכנסים הביתה, תלכו לחוץ רגליים. אומר רשי, מה קרה? מה הוא פחד? או משהו, הוא פחד שמשתחווים לאבק שברגליהם. שואל הרבי משינה, ואתה מכיר משוגע שמשתחווה לאבק של הרגליים שלו? אדם לא נורמלי, מוריד את האבק מהרגליים, שם אותם בניילון, מתחיל להשתחוות. מה הבעיה? זה עבודה זרה, זה משהו? מה זה אבק שברגליהם? איזה משיגעון זה? שואל הקליוקו, אם אברהם אבינו מחפש אבק שברגליים, תסגור את כל התריסים בבית. למה? כי אם התריסים שלך פתוחים, שואל הקליוקו, רד נכנס הבית השמש. אם נכנס הבית השמש, יש אנשים שמשתחווים לשמש. אם אתה מפחס להכניס אבק שברגליים, אז תסגור את השמש, כי יש אנשים שמשתחווים לשמש. בגלל שמישהו משתחווה לשמש, אז אתה סוגר את התריס? משתחווה לשמש, לא נורמלי. הוא משתחווה לאבק שברגליים, לא נורמלי. מה אתה מכניס? אברהם אבינו אומר, אני אליי הביתה לא מכניס עבודה זרה. אז תסגור את התריס, אומר הקליוקו, שלא ייכנס גם שמש. מה זה? שואל הקליוקו, אומר הרבי משינווה, יסוד נפלא ביותר. אברהם אבינו לא חשש שאבק שברגליים לעבוד איזה אורי, אף אחד לא מנקה אבק מהרגליים ומשתחיל להשתחוות. רגליים זה נקרא כסף. כסף קוראים לו רגליים. מאיפה אנחנו יודעים? חטא העגל, מה חטא העגל לרגל? אדם שיורד מנכסיו, איך קוראים לו? פושט רגל. קורח נכנס לאדמה, אומרת התורה, הוא נכנס לאדמה עם היקום אשר ברגליהם. אומר רש"י, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. רגל שבן אדם זה נקרא כסף. אדם ירד מנכסיו, פשט את הרגל, אין לו כסף. אומר אברהם אבינו, רגע, רגע, אנשים 60 מעלות חום בחוץ, הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתיקה, אליעזר הולך לחפש אנשים, חוזר לאברהם, אומר אברהם, אין אפילו זבוב בחוץ, הזבובים יצאו להפסקה, אין זבובים, הם לא יכולים לעוף מרוב החמסין, אין מי אדם. אומר אברהם, אתה לא רוצה למצוא, אם תרצה למצוא יבוא. פתאום מגיעים שלושה אנשים. אומר אברהם, תגיד, בוא נחשוב רגע, אף אחד לא מסתובב ברחובות, כבר 5 שעות אף אחד לא עובר. מאיפה הם הגיעו אליה? פירוש הדבר, אלה חולי כסף. אם יש 50 מעלות בחוץ, כולם נוסעים במכוניות, אף אחד לא פותח חלון. אם אתה פותח חלון, נכנס לך בריזה של חום, שאתה יכול לשים שם לפה אחרי 2 דקות עם יית לחם. מי פותח חלון? מדליקים מזגן על 4? עושים את כל הבריזה לכיוון הפנית שלך. אבל יש 3 משוגעים שנמצאים ברחובות. עומדים בצמתים, מוכרים ארטיק. ארטיק, ארטיק, שתייה קרה, שתייה קרה. יש להם מאחור המכסה שלא יקבלו בקד שמש. יש להם קלקל לשתות כל רגע מים קרים שופכים על הראש שלא יתייבש להם. וכל רמזור הם אומרים, שתייה קרה, שתייה קרה, ארטיק, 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 ארטיק. מה קרה? כסף. קונה ארטיק ב10 אגורות, מוכר ב4 שקל, עובד 4%. קונה בקבוק פחית בשקל, מוכר ב10 שקל, 9%, גמרנו. עובד מרוויח, תגיד, אתה נורמלי? שב בבית, חכה. זה הזמן לעשות כסף, הוא אומר. מתי? ושיהיה מטריה, מה נמכור? סוכר חם? עכשיו זה הזמן, 50 מעלות חום, כולם מתים משהו לשתות, משהו ללקק, אומר, זה הזמן, כאן עושים כסף. עושה 1,000 שקל ביום בחמסין הזה. מצידי, שיהיה חמסין כל יום. אמר אברהם אבינו, אנשים לא נורמליים. הוציא חמה מנרתיקה ואלה מסתובבים ברחובות, כנראה אלה חולים כסף. חולה כסף!
אבק שברגליהם, יש להם אבק על הרגליים, הם כל הזמן חושבים שהם ילכו, זה מביא להם את הכסף. אמר אברהם אבינו, בבקשה, תורידו מהר את האבק הזה מהרגליים. ישענו תחסעת, כנסו לצילה דממנותה. כנסו לאמונה שהקדוש ברוך הוא זנו מפרנס מקרני הימים. זה היסוד של אברהם אבינו. זה פרה הקפותיו כששאלו אותו למה אתה יורד למצרים. פרנוס נותן הקדוש ברוך הוא. אם ככה נוכל בעזרת השם לסיים דבר נפלא. כותב הספר דביר קודשו, אמר אברהם אבינו, אם איכות והצרוך נעל, למה? אם אקח מכל אשר לך. מה זה מכל אשר לך? אמר אברהם אבינו, מי שחושב שהכסף הוא שלו, אני לא רוצה ממנו שום דבר. מפרוי לקחתי, אבל הוא לא אמר שהכסף שלו. אתה אומר, אם אקח מכל אשר לך, הכסף שלי, אני רק אומר לך, קח את הכסף ותן לי את הרכוש. אתה חושב שהכסף שלך, אומר אברהם אבינו, אדם כזה, אני לא רוצה איתו קשר. מחוץ והצרוך נעל, מהראש ועד הרגליים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה קשר איתו, יהיה לך קשר איתי. אתה תהיה קשור איתי בשתי מצוות. אתה תהיה קשור במצוות ציצית, ואתה תהיה קשור במצוות תפילין. מי שלא רוצה קשר איתו, יש לו קשר איתי. זה היסוד הגדול של הפרשה שלנו. אם ככה אומר רב זלמן מווילנה, בעזרת השם, רק בשבת האחרונה היה ראש חודש, אבל בראש חודש לא אומרים את זה. בפיוט של הלל בהלל השלם, אומרים כך, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון, ידיהם ולא יעליכון, ידיהם ולא ימישון, ידיהם ולא ימישון, רק להם ולא יעליכון. שואל רב זלמן מווילנה, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון. למה לא ממשיכים? ידיים להם ולא ימישון, רגליים להם ולא יעליכון. מגיעים לידיים ולרגליים, זה ידיהם, זה לא ידיים להם, ידיהם. מגיעים לרגליים, זה לא רגליים להם, רגליהם. למה? מה קרה? שואל רב זלמלה. אומר רב זלמלה, תגיד, מה הלכה? אדם מוצא אוזן, מצא אוזן ברחוב, מה הוא עושה עם זה? מצא אוזן ברחוב, לא מדבר אוזן חיה, מדבר אוזן מפלסטיק. מצא אוזן מפלסטיק, שאתה יודע שאוזן בגודל הזה יש רק בפסל. אתה מכיר את הפסל הזה? הפסל הזה מוצא בכיכר העיר, יש לו כאלה אוזניים גדולות. פתאום מצאת כזה אוזן, לא רחוק מהפסל, יש אוזן. קראת, לא מזמן בעיתון, שהממשלה החליטה לשפץ את האוזן של הפסל. אבל אתה מצאת את האוזן שהורידו לו. שמו לו חדש, שמו לו הדבקה, עם דבק נבל רגע אחד, וזהו, נדבק לו האוזן. מותר להשתמש באוזן הזאת או לא? הלו? מותר להשתמש או לא? הפסל לא נשבר, הורידו לו את האוזן. מותר להשתמש באוזן? טוב, רבותיי, מוצא בן אדם את האוזן, אומר זה טוב. הוא צריך את זה בדיוק בכיתה שלו, רוצה להגיד לתלמידים שלו שיפתחו אוזן. הוא ישים את זה על הדלת של הכיתה, אומר, תלמידים יקרים, תפתחו אוזן. מתאים לו האוזן הזאת. מותר לו להרים את זה, לקחת, לטוץ את זה בכיתה או לא? אומרים פה כולם לא. מצאת העין של עבודה זרה. עין! הוציאו את העין של עבודה זרה, החליפו לו לצבע אחר. מצאת אותו על הרצפה. מותר לקחת אותו, לשים אותו בכניסה לכיתה ולהגיד, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר מכתבים. אם זה רק את זה, הגוי הזה... הגוי ביטל! אם הוריד את האוזן, הוא ביטל את האוזן הזו. שים אותה בכיתה, תכתוב אוזן שומעת וכל מעשיך בספר מכתבים. שים את העין, תכתוב עין רואה. מה ההלכה כשבן אדם מוצא רגל של עבודה זרה שהחליפו לו? הוא מוצא יד של עבודה זרה שהחליפו לו. הוא מוצא יד שהוא מחזיק את ה... שמה, ב-United States, איך קוראים לזה שם? את הלפיד. את הלפיד מחזיקים? לא מחזיקים. מחזיק את הזה, לא, מצא את היד. מותר לקחת את היד או אסור? הלו. הגוי ביטל, אמרתם לפני רגע, הגוי ביטל. מותר לקחת את היד או לא? אומרת הגמרא, ידיים ורגליים שהוא החליף אותם לעבודה זרה, זה לא מתבטל. אוזן מבטל, הוריד את האוזן, החליף, שם לו אוזן אחרת, מתבטל. עין מתבטל, פה מתבטל, אף מתבטל.
ידיים ורגליים לא מתבטל, הוריד היד, שם לו יד אחרת עם לפיד אחר, אסור לך להשתמש ביד הזאת. אקח רגל, החליף אותה לאחד יותר ארוכה, אסור לך להשתמש. אומר רב זלמן, זה מה שכתוב כאן. עיניים להם, אוזניים להם, פה להם, אף להם. למה? כי כל זמן שהאף מחובר אליהם, זה עבודה זרה. כל זמן שהאוזניים מחוברות להם, זה עבודה זרה. כל זמן שהעין מחוברת להם, זה עבודה זרה. אבל אם הורידו, זה כבר לא עבודה זרה. ידיים ולא ימישון, זה לא ידיהם. ידיים זה עבודה זרה גם בלי שהוא מחובר לפסל. רגליים גם בלי רגליהם. רגליים רגליהם ולא יעליכון, גם בלי שהוא מחובר לפסל. לכן לא כתוב ידיים להם ואוזניים להם ורגליים להם. כתוב ידיהם ורגליהם, לא כתוב אוזניים להם. יד ורגל דבוי דסולו בפני עצמוי. אומר רב זלמה לרבותיי, יד ורגל זה אבוי דזורי בפני עצמוי. כויכי ואויצם יודי זה אבוי דזורי בפני עצמוי. זה פסל, זה אבוי דזורי. רגל כסף זה אבוי דזורי בפני עצמו. הוא לא צריך להיות מחובר לשום דבר. זה גוף ואבוי דזורי. אומר אברום אבינו, האם הידיים שלי אומרות, בא מעולי הכהן ואומר, אשר מגן צריך בידיך, הידיים שלך תפסו. אומר אברהם אבינו, מה? ידיים שלי תפסו, הרימותי ידי אל השם כל עליון. הידיים שאני נשבע, ריבונו של עולם, לא נוגע בזה. אני לא נוגע בכסף הזה, אם יש חשש של כל יחיבות אתם יודעים. פתחו פמליה של מעלה ואמרו, ברוך אתה השם מגן אברהם. על זה מגיע ברוכה, אדם שיודע לזהות כוח של אבוי דזורי. באים אותם אנשים לבית שלו, של אברום אבינו, יש להם אבק על הרגליים. אומר אברום אבינו, בבקשה תרחצו את זה. הוא חושש מאבק על הרגליים. אבק על הרגליים זה לא פירוש הדבר, יש לו אבק על הרגליים. רגליים זה אבוי דזורי של כסף. אדם שיוצא ב-90 מעלות חום החוצה, זה רק בן אדם שחולה כסף. אומר אברום אבינו, בבקשה תרחצו את הרגליים שלכם. אצלי בבית לא מתחברים לזה. אין שום חיבור לידיים של אבוי דזורי ולרגליים של אבוי דזורי. אם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין מה זה ציצית ומה זה תפילין. נתן לנו הקדוש ברוך הוא שני קשרים שמחברים אותנו אל הקדוש ברוך הוא. אתה אמרת מחוט והצרוך נעל, אתה לא רוצה שום קשר עם הכסף של מלך סדום. שם, אומר הקדוש ברוך הוא, אתן לך במתנה שני דברים שיקשרו אותך אליי. ציצית ותפילין אלה הדברים שיקשרו אותך אליי, זה השכר שקיבלנו משכר מחוד והצרוך נעל. אם ככה נוכל בסייעתא דשמיא להסביר טוב מאוד. מפרוי אין לאברהם אבינו שום בעיה לקחת. למה? אין שום חשש שהוא ייקח מפרוי ויגיד כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. מפרוי אין לו שום חשש שיגיד הידיים שלי עשו. מה הידיים שלך עשו? באת לפה כמו אני, כסף לשלם במתי מלון לא היה לך, באת אל פה, לקחו את אחותך, נתנו לך כמה לירות בשביל זה. כוחי ועוצם ידי, מה עשית? באת אני, קיבלת נדבה, כוחי ועוצם ידי. כשאתה מגיע למלך סדום, שם יש חשש של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. מרים אברהם אבינו את ידיו למעלה ואומר, הרימותי ידי אל השם כליון קונה שמיים וארץ. עם איכות והצרוך נעל, אם אקח מכל אשר לך, אם אתה חושב שזה שלך, לא רוצה לקחת ממך, לא מהראש ועד הרגל, שום קשר אני לא רוצה איתך. זה היסוד הגדול של אברום אבינו. אם ככה למדנו, 2000 שנות תורה מתחיל מאברום אבינו. 2000 שנות תורה מתחיל מאברהם אבינו, מהנפש אשר עשו בחרן. אנחנו ליווינו השבוע למנוחות את אחד האנשים שנקראים 93 שנות תורה. מגן עובדיה, זה השם. מגן זה 93 שנים של אדם שמסר את הנפש שלו על לימוד תורה. מי שקצת קורא את הסיפורים שהוא כתב, את הסיפורים שכתבו אודותיו, יודע מה זה אדם שמסר את הנפש שלו לקדש את השם בעולם. כמה אנשים הוא עשה בצורה כזאת של את הנפש אשר עשו בחרן. 2000 שנה התחיל בדמותו של אברהם אבינו. שאלנו, גם נוח למד תורה, גם עבר למד תורה, גם שם למד תורה. אבל הם לא הפיצו את זה. כתוב באחד המאמרים שקראתי על הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, כתוב שם שסיפר הרב פרץ, הרב של רעננה, סיפר
שלפני 27 שנים הוא בא לבית של מרן, הוא בא נכנס אליו הביתה, והרבנית עליה שלום, הרבנית מרגלית אמרה לו, שאלת הרב איזה חלום הוא חלם הלילה. שאלת הרב איזה חלום הוא חלם. הוא נכנס לרב ואמר לו, מה חלמת הלילה? עזוב. מה חלמת? הוא ראה לוחץ עליו, הרבנית גם נכנסה לעזור לו, והוא אמר, הלילה היה אצלי הבן איש חי. הבן איש חי בא לבקר אותי. והבן איש חי מאוד שיבח אותי שמחשיבים אותי בשמיים. על מה? הוא אומר, אני הייתי בטוח שמחשיבים אותו על יביע עומר, על הספר. אמר לו, אתה יודע מה מחשיבים אותך? על זה שאתה הולך מחטט את רגליך, להחזיר אנשים בתשובה, אתה הולך מחטט את רגליך, בגדלות העצומה שלך אתה יורד אל העם. אתה יורד אל העם להפיץ את דבר השם, על זה מחשיבים אותך בשמיים. בפרשת לך לך, הפרשה של 2000 שנות תורה, שמתחיל אצל אברום הובינו, את הנפש אשר עשו בחרן, בפרשה הזאת נלקח האדם שבדור הזה, הגדלות שלו שכל רז לא אנישלי, אדם ששנייה אחת לא הפסיק מללמוד תורה, אין דבר שהוא לא ידע בכל התורה כולו. אדם כזה יורד מנהר אל העם, נוסע לכל מיני בת הכנסת, למושבים, לכל מיני מקומות, לחזק 10 יהודים בלימוד תורה, לא עכשיו. לפני 30-40 שנה, הנוסע ממקום למקום, עוד מקום שישמרו טהרה, עוד מקום שיקבלו שמירת שבת. כזה גדלות שבן אדם מנהר אל העם, עבדנו את האדם הגדול הזה. חז"ל אומרים שברגע שבן אדם גדול נפטר, כל האוצרות שלו נמצאים למחירה. כולם יכולים לחטוף ולזכות בזה. כזו גדלות בתורה, כזה ענק בתורה, כל אחד עכשיו יכול לקחת מהאוצרות האלה, לדבוק בהם. הוא יהיה רצון שבעזרת השם וקובע השם יחליפו כוח. יקנו הקדוש ברוך הוא שנתחזק בתורה ויראת שמיים, ונזכה בקרוב ממש לתחיית מתי ישראל ברחמים גדולים, ולבניין בית הבחירה במהרה בימינו אמן.